כוח, הרב ישון. עכשיו אני מזמין את הרב גדעון פרל לתת את ההרצאה השנייה. הרב פרל הוא רב אזורי ועבד גוש עציון אלון שבות. הנושא בחירת נשים מתפקידים ציבוריים בישיבים קהילתיים. צהריים טובים, ברשות יוזם הכנס הרב הגאון, ידידי משכבר הימים, רב רצון הריסי שלי איתה, כבוד הרב יושב ראש, עבד יוהנסבורג, דרום אפריקה, הרב משה קורצטג, ידידי הרב שלמה אישון, קהל נכבד. אני רציתי להתעכב על הנוהג שקיים ביישובים הקהילתיים, שנוסדו ב-40 שנים האחרונות ביהודה ושומרון, מזה התפשטו עוד יישובים כאלה קהילתיים במקומות אחרים בארץ, ששם היישוב בנוי בעצם כל דבר על ידי בחירה, בחירה של הציבור, של החברים, וכל אחד יש לו תפקיד, אין בהתנדבות, אז מסכימים לו, ואם לא, אז עושים בחירה ומוכרים מישהו. ובתוך הציבור הזה ישנם נשים מאוד מוכשרות שממלאות תפקידים לפי מיטב כישרונם לטובת הקהילה. הן תפקידים שנוגעים למגעים בחוץ, הן לתפקידים שנוגעים בפנים. אולי אמנה על יד אחד מספר תפקידים שרשמתי ככה, כוועד היישוב, לפעמים נבחרת בחורה אישה מאוד מתאימה להנהיג את היישוב, נבונה, חכמה, פעילה. האם זה מתאים להלכה? ועדות חינוך יש, ועדת רווחה, יש ועדות דת, ועדת תרבות, תשתיות, בנייה, ביטחון, עזרה הדדית, עזרה יולדות, גמ"ח, צדקה, ענייני חירום, ועדות אכלוס, הנחות במיסים, ועדות בית כנסת, עזרת נשים, מה הן? כל המבחר הזה, זה מרקם חברתי שקיים ביישוב. ובכל מקום אפשר להתאים את האדם המתאים, כולל את הנשים שחברות בתוך היישוב. שלא לדבר בפשטות על מנהלות בית ספר, אחיות, רופאות. ובכן, אנחנו למדנו כבר על הנושאים שנוגעים לדיינות, נוגעים למלכות, שמענו קודם, בבוקר שמעתם רב רוזן דיבר על הנושא של שררה. אני רוצה להתעכב על הנקודה, איזה הגבלות יכולות להיות בנושא הזה, והן שייכות אלינו או לא שייכות אלינו. על דיינות אין מה לדבר, הלכה מפורשת בשולחן ערוך שלא שייך. על, בוא נגיד, מלוכה, גם כן, יש דרשה מפורשת, מלך ולא מלכה. זה דברים מפורשים, גם נפסק ככה רמב״ם, וברמב״ם ישנה גרסה מסוימת שלא מופיעה בשאר הפוסקים. וגם בזה התעכבתם כבר, שהרמב״ם מצטט, אין מעמידים אישה במלכות שנאמר עליו, עליך מלך ולא מלכה, וכן כל משימות שבישראל הם ממנים בהם אל האיש. ודבר הזה לא מופיע לא בשולחן ערוך ולא בפוסקים אחרים. מאיפה הרמב״ם לקח את הסברה הזו של משימות? אז ראינו כבר שיש פוסקים בין האחרונים, אגרות משה ואחרים, הרב חיים דוד הלוי, מדברים על זה ש...
זה סברת עצמו. רמב״ם לקח מעצמו, למד ממלכות, ומאחר את כל משימות האחרות גם כן. אם נגיד שזאת הסברה, אז זאת אומרת שהמשימות הללו משימות שדומות למלך. כמו סמיכות של מלך, גם המשימות הללו הן דומות למלך. צריך לדעת במה הדמיון. הרדב"ז, הוא מביא ספרי, מלך ולא מלכה. הוא שואל מדבורה הנביאה, דבורה הנביאה, מה שתוספות דנים, ראשונים אחרים מדברים על זה, איך היא שפטה את ישראל, הייתה שופטת וכולי, עמדו כמה תירוצים, אחד מה... יש שלושה תירוצים בעניין הזה, אחד בתוספות שאומר, באמת אישה מותרת, בסדר, דבורה, היא הייתה, אחד אומר, זה על פי הדיבור, תירוץ אחר אומר שבעצם לא הייתה שופטת, הייתה מנהיגה, איך אומר כאן, יש בתשובות הרשב"א, שהוא כותב שאישה כשרה לדון לכתחילה, זה תוספות יש, כאשר הציבור מקבל על עצמו לדון, אז יש הנהגה, היא שופטת, היא מייעצת, היא נותנת גיבוי לכל מיני דברים למלך, כמו ששופטה, היא נתנה לברק בן אבינועם בזמנו, וכו'. אבל כאן מדובר על דיינות, לא מדובר כאן על משימות. מה הם המשימות שמדברים עליהם בכלל? מה זה משימות? מה ההגדרה של משימות? אז אנחנו מוצאים כמה וכמה הגדרות של משימות. יש בגמרא בקידושי, מה זה משימות? אומר כאן בשם רב, רש קורי למוקמת מיניו, על נוכרים מדובר. בנהר דה אפילו רש גרגותא למוקמת מיניו. כלומר, אפילו אמו מישראל, ואתה רוצה גר מקרב אחיך, אלה, משימות האלה, אסור למנות את האנשים האלה. כי הם לא רואים למלכות, הם גם מוכרים גם משימות. ואם נלך לפי הרמב״ם, אז זה מקביל לכך. אז מה אתה רואה? רואים כאן מי שממונה על המידות, המפקח על המידות משקלות בשוק, מי שמפקח על חלוקת המים, יש ממנים שוטרים, שוטרים, לעשות סדר, ביבמות כתוב שרב אח של רב מרי בר מניה בפורסי דה בבל, מינה אחד להיות מה? גבאי ממונה על ישראל, גבאי. רואים מכאן שגם כאלה שהם לא רואים למלכות, גם לא רואים לעניינים האלה, אלא ממונים למשימות האלה. כלומר, הגדרה של משימות מורכבת מכל הפרטים האלה שאנחנו מזכירים. ומה נשאר לא משימות? יש בירושלמי כתוב, מניין לרבות שוטרי הרבים, גבי צדקה, סופרי דיינים, מקים ברצועות, מקרב עליך לשים עליך. כל תשימהו עליך, לא יהיה מן הברורים שבאחיך. מכן, מה זה משימות? אלה הדברים הללו שדיברנו עליהם. טוב, השאלה היא, אם נלמד מזה גם לגבי אישה. הדברים הללו שמוגדרים כן משימות, אם נגיד שדת הרמב״ם היא דת יחיד בעניין הזה, אז דת יחיד, דרך כלל הפוסקים אחרים לא מזכירים את זה, אז אין לבעיה בהגדרות הללו. אישה יכולה להתמנות לכל מינוי שאתה רוצה לשרת את הציבור. כמה שיהיה, תהיה שוטרת, שתהיה אחראית, שתהיה אחראית על התקציבים, אחראית על חלוקת מים, אחראית על כל מיני דברים אחרים, היא יכולה להיות אחראית על זה, זה לא מפריע לאף אחד. המשימות הללו הן לא משימות של מלך, שדומות למלך אפילו. אבל אם תלך נחשוש לשיטת הרמב״ם, כפי שאנחנו רואים שהרבה פוסקים חוששים בכל אופן לשיטת הרמב״ם, הרמב״ם מצאו מקור בספרי. בספרי כתוב שבאמת לא עושים פרנסה על הציבור. כך מצאו בספרי מאמר כזה, ובזה רוצים לומר שזה המקור של הרמב״ם. אז נמצא שהמקור הזה בספרי, שספרי זה ספר הלכה, זה מין אולי מקור למשימות. אבל המילה משימות, המילה משימות לא נזכרת בכלל באותו ספרי, נזכרת פרנסה לציבור. טוב, אבל שוב, פוסקים אחרים לא מביאים את זה להלכה. מה אנחנו רואים? שאם נלך לפי ההגדרה הזאת של הרמב״ם, למשימות, ונגדיר
כל הדברים שהזכרנו הם גדר של משימות, אז יוצא שגם כן אי אפשר למנות אישה לכל התפקידים הללו. וזאת היא בעצם הבעיה לאלה שפוסקים לפי הרמב״ם, או שחוששים לדעת הרמב״ם. כן. מי? שלום ציון, אתה מדבר. כן, נכון, טוב, גם כל... הוא גם לא מזכיר, הוא גם לא מזכיר את אריסטובלוס, לא מזכיר את טוקנוס, לא מזכיר... בסדר, אבל לא מזכיר את קהל המלכים, דיאנאי המלך, כן מזכיר. כי כמלכות הזאת לא הייתה כהוגן. אלה כהנים, וכהנים לא רואים למלוכה. אז בכלל לא שייך כל הנושא. אז ודאי שלא יפי הלכה. אתה יכול לתרץ שקיבלו אותה עליהם, אם זה נכון. כן? על כל פנים, היא הייתה אשתו של המלך. היא לא הייתה כמלכה בפני עצמה. מה? בסדר, אז נרציה. מי אומר שזה היה לפי הלכה טוב? מי אומר שזה היה לפי הלכה? לא אומר שלפי הלכה. לא חושב שזה היה לפי הלכה באמת. אבל אם קיבלו אותה עליהם, אז אין בעיה בכלל. היא החזירה את הפרושים, היה הרבה צדיקות באישה הזו. מי אמר שהדין של מלכה היה? מי אמר שהדין של מלכה? היא שלטה, אבל לא דין של מלכה. מי בחר אותה? או שקיבלו אותה, או שהיא תפסה בכוח, מכוח האנרציה שבתור יש את המלך. אבל זה לא לענייננו כרגע. אז לפי דעת המחמרים הללו, שאומרים כל שרר היא אסורה, אנחנו בבעיה איך למנות נשים לכל מיני תפקידים כאלה. אם זה נקרא שרר, ואנחנו נבדוק, אחר כך נראה שזה באמת לא שייך. אנחנו מוצאים דעות של מקילים בעניין הזה. מביא כאן באגרות משה, יורד דעה, הוא מביא שהחינוך, התוספות מסכת סוטה, דף מ"א, רש"י, ארן בקידושין, סבורים שדין אישה ולא איש שייך אך ורק ביחס למינוי מלך ויורשיו, לא ביחס של משימות. אין. כן, חבל של ראשונים שחולקים על דעת הרמב״ם, לשיטה הזאת. דבר אחד. עוד מצאנו, רב הכנסת הגדולה, מצטט אותו בברכי יוסף. כותב, גרים כשרים להתמנות גם לתפקידים ציבוריים, גם כשיש בהם כוח שררה וכפייה, כאשר הציבור מקבל אותם על עצמו, חוץ ממלך ונשיא. כלומר, יש כאן מצב, אסמך אותם הראשונים שהזכרנו גם כן, עניין של קבלה. אנחנו יכולים לקבל על עצמנו כל תפקיד אחר, לפרלק אותם, אפילו לגר. ודאי שלא רואים למלוכה, אבל למשימה אתם אלה כן יכולים להיות. אמנם החידה בברכי יוסף חולק עליו בעניין הזה. עוד מובא בפוסקים, בואו נראה, מה עם ראשי ישיבות, מה עם ראשי אולפנות? דן בזה הרב באגרות משה גם כן. יש לו תשובה בעניין הזה, אומר, אין להחשיב למינוי גר כמלמד ראש ישיבה. אין להחשיב משרות אלה בתקופתנו כעניין של שררה בכלל. לא מוגדר בגדר שררה. צריך להבין למה. הוא אומר, כיוון שזה אולי לא מינוי לכל החיים, אולי זה לזמן. עיקר תפקיד של הישיבה ללמד את התלמידים כשהם רוצים. ומה שיש כוח למנהלים, ראשי ישיבות על התלמידים לסלק אותם, או שאו לקבל אותם לכתחילה וכדומה, אין זה כמו שררה, אין זה כמו שררה של בעל הבית על פועליו. אין זה מעניין מינוי לשררה כלל בכלל. אז המשרות הללו אינם אלה כמלוי תפקיד כעניין של עסק, ומאלה גם אישה קשרה לזה, לא רק גר, אז אישה יכולה להיות ראש אולפנה, עם כל הסמכויות שיש לה, וזה לא נקרא שררה. משגיחת כשרות, כבר דנו זה בבוקר, הרב רוזן, לא נאריך בדברים האלה. עוד,
יש חידוש בדברי הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, הוא כתב את זה כבר בתחומי. מן רב, הוא הסתמך על כל מיני פוסקים, לא ניכנס לכל הפרטים הללו כרגע, בתחומים כך זין. הוא כותב, מינוי אישה לתפקיד ציבורי. אכן ניתן לנשים ללמד תפקידים ציבוריים לפי בחירת הציבור ונציגיו. וכך הוא כותב, לפי זה קהילה מצומצמת, או ארגון, או יישוב, יכולים לקבל בהחלטת רוב אישה כיושב ראש התהנהלה או המזכירות וכדומה. כשמדובר על עם שלם, על המדינה, הוא אומר, לא תועיל קבלה כזאת. הוא אומר, סברה, למה? משום, אי אפשר לעשות קבלה של רוב המדינה על כך. אין רוב. אלה רוצים את זה, רוצים את זה, גם על בן אדם אחד אין רוב פה, אז ודאי שבאישה אי אפשר ללכת על פי קבלה, לכאורה, כן? אבל זה צריך להיות, לפי דעתי, אני לא בטוח ש... החילוק הזה הוא אמיתי ונכון, נכון מסברה אולי, מצד המציאות לבטוח. כי הרי גם אצל דבורה הנביאה אתה מוצא, שהייתה שבתת כל העם. אם נניח שהיא בגדר משרה, או נניח שהיא בגדר מנהיגה שקיבלו אותה עליהם, אז הנה יש קבלה של כל העם. לא הייתה שופטת באיזה שטיבל או איזה מקום קטנצ'י וכו'. אלא אם כן נאמר שזה הוראת שעה. אה? אז הראייה שלכם שם, אלא אם כן נאמר שזה הוראת שעה ביחס לדבורה. אם נגיד הוראת שעה, זה הוראת שעה. על פי הדיבור, על פי הדיבור, כן, זה לפי התירוצים האלה. אבל אם נגיד קבלה של העם, אז זה לא תמיד מתאים לכאן. בכל אופן, מה שנראה לי לגבי הגדרות של משרה, חככתי בדעתי לחשוב על ההגדרה הזאת של שררה, שמזה מקביל הרמב״ם למלך. מאותו פסוק, מלך ולא מלכה, ולא מלנים שררה לכולם. הרמב״ם אומר את זה במשפט אחד. ודומני, כשאתה מדבר משפט אחד, המלך ולא מלכה, ואין ממנים אישה לשררה, זה באותם בוא נגיד סמכויות באותו מעמד של מלך. כלומר, מלך כשנבחר, שמענו שנבחר על ידי כל העם, שמענו מלך, יש לו תוקף של מלך, שם מלך שממונה גם כן, על ידי סנהדרין, או כמו משה רבינו. מלך הוא הופך להיות בעל הבית על המלוכה. מלך הוא בעל הבית על המלוכה, זה עובר ליורשיו. אם הרי שהוא לא פושע וכולי מועטים, הוא מוריש את התפקיד הזה לבניו אחריו, הם הולכים אחריו. כלומר, הסמכות של מלך היא סמכות החלטית, זאת אומרת הוחלט. הוא כאילו קנה את המעמד הזה ואת המשרה הזאת, לא לבאים אחריו. הוא בעל הבית על זה. אם אני משווה את זה למשרות האחרות, הרי המשרות האחרות צריכות להיות דומות לאותו עניין. אז אם רואים שהאדם, והיו כאלה דברים מעולם בהיסטוריה של עם ישראל, קנו מהגוי, מהמלכות, קנו את הזכות לגבות מיסים. קנו את הזכות להיות מוכסים, לגבות מכס. קנו את הזכות לאשר טאבו, אשר מכירת קרקעות וכדומה. וזה זכות שקנו אותה, והיו יכולים להוריש אותה גם לצאצאים, לא יודעים אחריהם. אז הם היו בעלים, ובזה השוואה למלך. משרה כזאת שאתה בעלים עליה, ואתה בעלים יחיד, להחליט מה שאתה רוצה, מה שבא לך בראש, זאת המשרה שיעשו. וזו הסירה. אני ידועתי, זאת המשרה שמתכוון אליה הרמב״ם, אם נלך לשיטתו, לא מדבר על שיטות אחרות, אז פחות בעיה. המשרות הרמב״ם, המשרות שהשררה שהרמב״ם מדבר עליה, זה בדומה למלך. אלא אתה מלך בזרנפין על המשרה שלך. אתה בעל הבית, אם היה מציאות כזאת,
היום, שיש לך, בחרת באיזה עיר, אישה להיות ראש העיר. ויש דבר כזה בארץ שלנו, והיה דבר כזה בקדומים, דניאלה הייתה ראש העיר של קדומים, ניהלה את כל החיים שם, שמחה בחירה של הציבור, היא קנתה את המשרה הזאת, יש לה בעלות על המשרה הזאת, זה לא שררה, לפי ההגדרה של מלכות זה לא שררה בכלל, היא משרתת את הציבור, ולכן, כן. אולי זה עצמו צריך להיות ככה, המשרות יהיו בצורה של שררה. אתה מציע, להיזהר מאוד בהצעות מהסוג הזה. ואכן הסברה בעצם ביסודה אני חושב שכתב אותה כבר הרב ישראלי בעמוד הימיני שלו וכדאי לשמוע את הדברים שלו. מהי הסברה אסורה? או מתוך כך מהם התפקידים שאינם בגד הסברה וקשרים נשים ואפילו לנוכרים? זה לשנות, כך הוא יותר בעמוד הימיני. הנראה שיש לדון בנבחרים בבחירות הנהוגות במדינה שבחירה לזמן מסוים, אין הבנים יורשים זכות האבות, אין כאן לגמרי מתוכן של שרה שהתורה דנה עליה. כן, תוכן הנבחרים כיום בגדר מתן זכויות אישיות להם לשררה על הציבור. ואינם אלא באי כוח הציבור ושליחיו לפעול מה שצריך לטובת הציבור. אבל פי שבשידם כוח להכריע וגם לקוף את המסרבים. אבל אין זה מכוח הזכויות הפרטיות שלהם של כולהם, אלא זה החלטת הציבור, אלא לפי חוק. הם קופים את החוק. לפעול לטובת העניין הכללי גם שהיחידים סובלים או אינם מסכימים. וכל הנכנס לכלל הציבור על דעת כן נכנס. והיחידים שעמדו בראש ומחליטים מנקודת ראות זו, אינם ממלאים את שליחות הציבור, ובשמו הם פועלים, ומכוחו הם עושים. ומכיוון שאינם אלא שליחים, אין כאן כלל גדרי שררה. כי מכוח המשלחים הם יונקים את כוחם, ואין כאן אלא שררה שהציבור שורר על עצמו, ומגביל את עצמו לטובתו על ידי שלוחיו, שמסר להם את היפוי הכוח הזה. ניתן לחזק את הסברה הנפלאה הזו, שהרי יכולים לפטר כל אדם כזה בכל עת כשהציבור מחליט ועל פי כללים. לכן זה עניין של שליח. ודאי. עובדה שיש לזה ביקורת. יש ועדת ביקורת לכל אחד מאלה. זאת אומרת שהשררות שאנחנו מדברים על היום במדינה דמוקרטית, במדינה שלנו, זה תואם מאוד את ההלכות שאנחנו למנות אישה לכל דבר ציבורי. כי השררה הזאת איננה שררה כפי דין תורה, זה שליחות ציבורית שאדם מוסר את עצמו על כך לטובת הכלל, לטובת הציבור, ואנחנו יכולים לסמוך עליהם בכל דבר בעניינים האלה. בעובדה שבנות ונשים הוכיחו את עצמם בכל המשרות הציבוריות הללו, כמעט בכולם. כן? ולכן המינויים היום בכל היישובים הקהילתיים, שאישה יכולה להיות יושב ראש את המזכירות, יכולה יכולת להניג את ההלכה, יכולה להיות הגזברית, יכולה להיות מלך חשבונות, יכולה להיות כל תפקיד שהוא על פי ההלכה. ישנה איזו הסתייגות אחת מגדולי הפוסקים ערב הקמת המדינה וקצת אחר כך, רב עוזיאל, הרב הרצוג, כבר מדברים גם בתשובות והנהגות, מדבר הרבה על העניין הזה. מה עם הצניעות? מדברים איך ישיבה, איך אישה יכולה לשבת בישיבות, הולכת ובאה ומתעסקת עם, באה במגע עם כל מיני אנשים, וזה עלול לפגוע בצניעות של האישה. ועל זה באה הסתייגות של הרב עוזיאל בזמנו, שלא כדאי לכתחילה למנות נשים למקומות כאלה, דברים כאלה, מקומם יותר בחינוך הבית ולא לקפח את גידול המשפחה ואת החינוך של הילדים והטיפוח הזה שזה נמצא לרוב על, על ראשן של הנשים היקרות שלנו. אז
מוטב לא לשלוח אותם לעניינים האלה. זה היה נכון אם הייתה לנו השפעה לעניין הזה. היום, 60 שנה, 67 שנים אחרי הקמת המדינה, אנחנו מוצאים את נשתנו בכל מקום, בכל תפקיד. מי מפרנס את האברכים אם לא נשותיהם? נשותיהם הולכות ועובדות בכל מיני משרות, בכל מיני מקומות. קשה לומר שמודות, כולם עודות במקומות הצנועים שישנם. איך, אין לנו כבר במקומות צנועים. אז מסדרים היום. בהייטקים מסדרים בניין מיוחד, עושים, מנסים לדאוג, אבל כמה זה? רוב האנשים היום עובדים ובאים במגע, מורות, מורים, בחינוך, בעבודה אחרת, באדריכלות, כל דברים, עובדים כולם ונמצאים במגע עם הציבור הכללי והשוטף. עובדים בבנקים, עובדים בזה, כל מיני מקומות, משרדים של עורכי דין, אפילו בית הנשיא, יש שם פקידות חרדיות. זאת אומרת שהעניין הזה של הצניעות, ברוך השם, שהרבה נשותינו יודעות לשמור על הגדרים הנכונים והמתים על פי ההלכה. ולכן לא צריכה להיות הגבלה, במיוחד ביישובים שלנו, למנות או לבחור אישה לתפקיד ציבורי כלשהו, באשר היא מוכשרת והיא מבינה והיא טובה בעניין, אין לנו בעיה מהעניין הזה. וזה גם לפי שיטת הרמב״ם שאומר שלא למנות אישה לכל מינוי של שררה, משום שההגדרה של שררה, כפי שהסברנו, היא שונה לחלוטין מדין תורה לתפקידים הציבוריים שמוטלת עליהם היום. תודה רבה.